טוב, מדם יסיה, הערב בתוכנית הבישול פירה לשנסון, והערב נעשה מחווה לחבר טוב שלי, קולגה ידוע, מיסיה אייל שני. אייל לא נמצא אלינו באולפן, אבל הספירט שלו היא פה. אז ככה, הרימון הזה, תסתכלי עליו, תחושי אותו, הוא מדבר עליך. הוא עמד בשמש כל היום חיכה, השמש לטפה אותו, בישלה לו את הנשמה. מה אומר לך הרימון הזה, אהובה? אומר לך, תתגני אותי, תאהבי אותי, תחמלי אותי, תבזקי אותי בידייך על הסלט. שימו לב. לחתוך רימון זה לא רק לחתוך רימון, לחתוך רימון זה לעשות אהבה עם היקום. זה להגיד לאלוהים, אלוהים, תודה לך על התקשור, תודה על התדרים, תודה על הפשטות של הרימונות. את רואה את זה? פה יש סיפור חיים שלם. את יכולה לראות מה הסיפור שלו, איפה הוא היה, מה הוא עבר, באיזה שנים. את יכולה לחזור פה עד, שימי לב טוב, עד למצב של המפץ הגדול. כל רימון הוא מכונת זמן. ומה שבעצם קורה בחושניות של הפרי, בתחושה, בצ'ק של $15,000 שאני אקבל על התוכנית הזאת, שאני בעצם מקשקש לכם במוח, 3/4 שעה על שירה ופואטיקה ואוכל. זה מה שבעצם חשוב, זה הסיפור פה, אתה מבינה? אז אני מציע לכל אישה שם בבית להתחבר אל הסלט הפנימי, לחוש אותו, לעשות נשימות, להתחבר לתדרים, להתחבר לתקשור של הרימון, ופשוט הלכת לקנות פיצה בחוץ, כי זה הדבר הנכון לעשות. אגב, פתחתי רשת פיצריות מדהימה, קוראים לה אייל שני פיצה בופה, סניפים בכל תל אביב והשכם והסביבה. זה הדבר הנכון, אז קול, 911, פיצה. התותלו. ודש לקולגה שלי הצרפתי המוטרף, הוא פייר לה, איך שקוראים לה. תודה רבה. Better than I ever